אם הייתי חתיך, אם הייתי שווה, שרירים כמו שצריך, תגיד לי שאני לא באמת לסבית, שאני בי, שאני לא לכאן ולא לכאן, שאולי אני פשוט מפחדת מסקס, אבל אתה יודע מה? לך תזדיין, כי מי אתה שתשפוט אותי? מי אתה? מה אתה חושב שאתה דואג לי? שאתה אומר לי שאני פאקינג פריג'ידית שמתחפשת ללסבית? כי זאת לא האמת! זאת לא האמת! זאת לא... מה? מה זה? תגיד לי מה, אתה דפוק? אני לא צריכה קוק עכשיו, אני צריכה תמיכה, בסדר? וואי! אתה יודע, אולי אני פשוט מחפשת מישהי שבאמת אפשר לדבר איתה. וכן, אולי יום אחד אני אמשך לגבר, אתה יודע מה אכפת לי? העיקר למצוא מישהו שאני אוכל לחלוק איתו את עצמי בעולם הזה. כי אני מתכננת להיות בזוגיות לפני שאני אמות. ולא למות מהתקף לב בגיל 40 לבד באיזה פינה של מועדון. יום אחד אתה תבין שאתה טועה. כי אתה יודע, אנחנו אולי לא יכולים לבחור למי אנחנו נמשכים, אבל אנחנו כן יכולים לבחור איזה חיים אנחנו רוצים. היי, ג'ינג'י, אני בהיריון. ואני גרה ברחוב הירקון, מעל מועדון שנשרף, קומה שנייה. הפסקתי עם הסמים, הפסקתי לשתות בימים. הבעל שלי מנגן אקורדיון בתזמורת המשטרה. הוא אומר שנשאר אצלו, והוא יודע שהתינוק הוא לא שלו. קנה לי טבעת זהב כמעט אמיתי, בערב ביום חמישי הוא לוקח אותי לריקודים במועדון שבצפון. עד הבוקר אנחנו רוקדים ורוקדים ורוקדים ורוקדים. שירה? שירה, מה את עושה פה? מה זה? לקרוא? אני אלוף העולם בלהדחיק. כל מה שמפחיד אותי, כל מה שמלחיץ, אני משתיק. אני אלוף העולם בלאהוב קודם את עצמי, אחר כך בבמה וברחוב. הכי קשה לתת למישהו קרוב, זה מה שאני כתבתי. איך זה הפך להיות שיר? מה, את לא כועסת עליי? מה היא אומרת? מה היא אומרת? זאתת. בהתחלה כעסתי מאוד.
כי השירים שלי הם הרגשות שלי, המחשבות שלי, ולא רציתי שאף אחד יראה אותם. אבל אז הכרתי מישהו. ופתאום זה היה נורא נעים לשתף בשירים שלי. הבנתי שדרכם אני יכולה לגעת באנשים, לרגש אותם. כי יש לי מה להגיד, ואני רוצה שישמעו אותי. אז תעלה עכשיו לבמה ופשוט תשיר. איך אני יכול... פשוט תשיר. את יודעת, אני לא יכולה להפסיק לחשוב על זה. כל הזמן אני חושבת על גופות. כל פעם שהוא חוזר הביתה ממסע ציד, הוא זורק לי על השולחן במטבח רבע גביית איילה. בדרך כלל מחלקים את זה ל4, ואז הוא פורס את זה לפרוסות, והוא דוחף לי את זה למקפיא, וכל פעם שאני עוברת ליד המקרר, אני לא יכולה שלא לחשוב על זה שיש לי בפנים גבייה מבוטרת. או כשהוא תולה ארנבות מתות במרפסת בשביל שהבשר יתרכך, אז הן פשוט, לא יודעת, הן פשוט תלויות שם הפוכות, עם העיניים שלהן פתוחות ככה, ויש להן דם קרוש ליד האף. סליחה, אני יודעת, אני נוירוטית, אני רגשנית יותר מדי. אני צריכה ללכת לרופא, שירשום לי כדורים של נשים. היא הסתכלה עליי בתקווה, כאילו היא מצפה שאני אכחיש את הדברים שלה. אני רק ציינתי לעצמי שעוד יש אנשים נורמליים בעולם. אני לא אומר לך בפירוש שאני לא אוהב אותך ולא יכול... ורק על זה אוהב אותך יותר. אני כלבלב מחמד שלך, דמטריוס! תרביץ לי עוד בהלקק אותך יותר, עשה ביקור בחלבתך. תרמוס, תבעט, תזנח אותי, אבד אותי, רק תן לי ללכת אחריך כמו סמרטוט. למה אני כבר מתחננת? להיות הכי פחותה באהבה שלך? לי אין דבר אשר ינאה מזה שתעשה בי כמו בחמד. אל תגרי מדי את שנאתי, אני חולק שאני רק מביט בך. ואני חולה כשלא אביט בך.